הביקור החשוב שלך, אדוני הנשיא, בעיצומה של המלחמה הקיומית שאנחנו מנהלים בשבע חזיתות נגד מבקשי נפשנו, ייתכן שהצטרפה עוד חזית. הביקור הזה ראוי להערכה מיוחדת. במהלך המלחמה התרגשנו מעומק ליבנו כששמענו אותך אומר, תמיד נעמוד לצד ישראל, לא משנה המחיר, כי זהו הצד הנכון של ההיסטוריה. ואכן זה לא תמיד קל לנקוט עמדה ערכית. ישנם רבים שמסובבים את הגב, ישנם רבים שמעדיפים לשתוק, ישנם רבים שעוברים לצד השני. זה לא הסכסוך שלנו, הם חושבים. אבל אתה, סנטיאגו, כמנהיג אמיץ, חדור יושרה, נחוש, יוזם, נמרץ, אתה בחרת שלא לעמוד מן הצד. וההיסטוריה תזכור את מי שהתייצב לימין ישראל בשעתה הקשה. אנחנו נזכור והעולם נזכור. כי המלחמה שלנו היא גם מלחמתם של כל העמים החופשיים. מולנו עומדים אויבים צמאי דם, קנאים, ברברים. לאויבים האלה השבנו מלחמה שערה. אנחנו מכים בהם בעוצמה, אנחנו גובים מהם מחיר כבד ביותר על תוקפנותם המזעזעת. אנחנו מפרקים את ציר הרשע של איראן. העולם נדהם ומעריך את הגבורה של חיילינו, את הנחישות שבפעולתנו, ואת התוצאות של הלחימה שלנו. אנחנו מקווים שלא תיפתחנה זירות חדשות. אבל לא פחות משמעותי מכך, אנחנו מגינים על ערכי החופש, על ערכי הסובלנות, הקדמה, הנאורות וכבוד האדם. אדוני הנשיא, סנטיאגו, ידידי היקר, ישראל נטועה בלב המזרח התיכון. זהו מרחב פראי, מרחב סוער ורוגש. ודווקא בשל כך, איננו מרפים ממשימותינו ולו גם לרגע אחד. בצד ההגנה על מדינתנו, בנינו כלכלה, בנינו טכנולוגיה, בנינו מערכות מדע ורפואה, מערכות חינוך ותחבורה. אנחנו יונקים כוח מן העבר, פועלים בתנופה בהווה, ומבקשים לאחוז בעתיד, לעצב את העתיד. We are absolutely committed to seize the future and shape it with our friends. אנחנו עושים זאת בשיתוף פעולה עם ידידינו ברחבי העולם, כולל העם בפרגוואי בהנהגתך.